שלום לכל הנגנים ולכל הנגניות, אני יוני בלייך מטונליין. אנחנו נלמד היום לנגן אקורד מיוחד, שנשמע גם מיוחד, ונקרא F מייג'ור 7. האקורד הזה הוא אקורד, הוא נפוץ בחלק מהשירים, אבל לא כל כך, אבל מה שנחמד בו זה שהוא איזשהו מעקף ל-F. הרבה נגנים מפחדים מה-F המלא עם הברה, כי הברה כואב להם וקשה להם, אז עכשיו אנחנו נלמד את האקורד הזה שנקרא F מייג'ור 7, הוא נשמע טיפה שונה, יש לו איזה סאונד טיפה יותר אופטימי, אבל אנחנו נשים לב שנקבל שירים שכתוב בהם F, אז אנחנו ננסה לנגן את F מייג'ור 7 במקום את F, זה אולי יישמע טיפה יותר ג'אזי, אבל לרוב זה יהיה נכון, בעיקר מי שיודע, מי שמכיר, בשירים שמנוגנים בסולם דו מז'ור, C מייג'ור, אז ה-F הוא בהחלט חלק מהסולם, הוא לא יהיה טעות. בשירים אחרים, בסולמות אחרים, זה כן יהיה, ובגלל שאנחנו לא יודעים באיזה סולם השיר, אז אני אבקש ממכם לפתוח את האוזניים, שזו בקשה שתמיד טוב לבקש. אז פשוט להקשיב, אם ה-F מייג'ור 7 הזה תופס, נשמע טוב, אז הצלחנו לעקוף את ה-F, וזה אקורד שטוב ללמוד אותו גם בלי שום קשר, הוא אקורד עם סאונד אופטימי יפה כזה, אני מאוד אוהב את האקורד הזה, והוא גם פשוט, אז למה לא ללמוד אותו? אז בוא נראה איך נראה אקורד. הוא מנוגן בצורה הזאת, מנוגן במיטה רביעי, אוקיי? במיטה רביעי בלבד, זה התו הזה, זה F, וכמו שאנחנו מנגנים את C, אנחנו פשוט מורידים את שתי האצבעות האלה, מיטר אחד למטה. אני אפרט. אצבע ראשונה, כמו באקורד C, מנגנת על מיתר שני, שריג אחד, אצבע שנייה על מיתר שלוש, שריג שתיים, ואצבע שלישית על מיתר ארבע, שריג שלוש, יש לנו פה מדרגות כאלה, טק, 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 ממש אחד מתחת לשני, ומתחת לשלישי, מנגנים מיתר ארבע, שוב צריך לראות שאנחנו לא מנגנים על, חוסמים את המיתר הזה. האמת היא שאם אני חוסם את המיתר הזה, אני מקבל איזשהו F, F רגיל כזה, בלי שהייתי צריך ללמוד את הברה הקשה של ה-F. אז זאת גם אפשרות, אבל התוספת של המייג'ור 7 היא יפה, היא פתוחה כזאת, זה אקורד יפה, ואפשר לנגן אותה, שוב, אם זה נשמע טוב, אז עדיף לנגן את זה אפילו ככה. דבר נוסף שאני יכול להמליץ זה שהאצבע העליונה תחסום את המיתר החמישי, כי לנגן במיתר רביעי לפעמים זה באמת יכול להיות קצת מטעה, יש לנו שני מיתרים שצריך להימנע מהם, אז האצבע הזאת היא ממש לוחצת קצת על המיתר החמישי, בפריטה מנגנת מיתר חמש. אוקיי, אז זה היה אקורד F מייג'ור 7, אקורד יפה, אופטימי, שיכול לשמש כמעקף מצוין לאקורד F, שאותו אנחנו נלמד עוד כמה זמן, אבל עד שנלמד אותו, אז אתם מסודרים לפחות בשירים שזה נשמע טוב. מה שכן, זה מבקש לפתוח את האוזניים, לשמוע האם זה נשמע טוב או שאולי זה לא מתאים. עוד דבר, ההמלצה שלי זה להתאמן על מעבר בין C ל-F מייג'ור, גם זה נשמע טוב ביחד, זה זה נשמע טוב, אפילו מהלך, זה אפילו נשמע טיפה ג'אזי, המהלך הזה G7 אפילו טיפה ג'אזי, אז כן, אז אפשר להתאמן על המעבר הזה בין C ל-F, זה גם טיפה, האצבע הזאת נשארת עוגן, האצבע הראשונה נשארת עוגן, וזה מעבר שהוא קל יחסית. אז תודה שהייתם איתנו, אני יוני בלייך מטונליין, הפלטפורמה היחידה ללימוד גיטרה שמשלבת לימוד מסרטונים באופן עצמי באינטרנט, ומורה פרטי שמלווה את התהליך בסקייפ. תודה רבה, נתראה בסרטונים הבאים. ביי!